היי, שלום לכולם, ברוכים הבאים לסרטון חדש. בביקורי בסופר מצאתי את הבטטות בייבי האלה וגם תפוחי אדמה בייבי. אמרתי, ניקח ונעשה איתה משהו, אז זה מה שאנחנו הולכים לעשות היום. תפוחי אדמה בייבי ובטטות בייבי בתנור. אוקיי, קחו לכם קערית, שפכו לתוכה כרבע כוס שמן זית. כף סילן, כפית שטוחה אבקת שום גבישי, רבע כפית קורקום, כפית פפריקה מתוקה, חצי כפית מלח. נערבב ביחד. ונשפוך כאן על הקערה עם הבטטות ותפוחי אדמה. ופשוט נערבב היטב. עם הידיים. כך שהם יהיו מצופים. היטב בבלילה שלנו, לפחות 10 פעמים לעשות את זה, את הפעולה הזאת. עכשיו ברקע הדלקתי את הנור לחום של 200 מעלות. אני לוקח תבנית תנור, שם עליה נייר אפייה ושופך פנימה את תפוחי האדמה והבטטות. ננסה לסדר את זה בשכבה אחת ויוצא פנימה גם את השאריות של הבלילה שהכנו. יופי, הסתדר מצוין. מכניס לתנור, תנור שחיממנו מראש לחום של 190-200 מעלות למשך כ-45 עד 50 דקות, או עד שהתפוחי האדמה והבטטות יזיבו יפה ויתרככו.